אוקיי, אז... רגע, עוד לא, אני צריכה לחשוב. רגע, תני עכשיו מה אני אומרת. היא חזקה. יש לה מלא כוחות. בן אדם עם ראש גדול. מאוד מאוד שואפת להצליח. מהממת, חזקה, אמיצה. מקסימה, נסיכה, קסומה, יפהפייה ומצחיקה ואכפתית. תמיד תמיד דואגת ושואלת ומתעניינת ועוזרת והיא אוהבת אותי כמו שאני ואני אוהבת אותה וכיפת אותה. היא אוהבת להיכנס לכיתה, היא מצחיקה את הילדים, יש לה קשר מעולה איתם. היא מאוד מאוד אכפתית ואכפת לה ליצור קשר אישי עם כל התלמידים. מאשר נתונים גדולים. היא בעלת לב טוב, חמה, הילדים אוהבים אותה. והיא לוקחת הכל בקלות, הכל זורם לה כזה, תמיד יודעת להגיד את הדברים הנכונים, הכל כזה עובר לידה. טוב, אז היא ממש ממש יצירתית. והיא מסודרת, מאורגנת, יודעת תמיד מה לעשות, תמיד מה להגיד, שום דבר לא יכול לחמוק ממנה, הכל רשום וכתוב. ולהגיד את שלא תישבר, אין הרבה אנשים כמוה. היא מאוד חכמה. ומעוררת השראה. חברה טובה יודעת לעזור ברגעים הקשים, לתמוך ולהגיד את הדבר הנכון ברגע הנכון. נאמנה לחברות בינינו. היא מקשיבה לי והיא מחבקת אותי אבל לא פיזית. היא לב, היא פשוט לב, זהו, זאת ההגדרה. היא אוהבת את התלמידים שלה, היא משקיעה בהם מחשבה, היא משקיעה בהם זמן, היא משקיעה בהם רעיונות, היא משקיעה בהם בהפתעות. היא פשוט לב, היא אוהבת את המקצוע, את התלמידים, את העשייה. זהו, עם לב מנצנה, מלא יעלומים. היא מכילה, היא תמיד שם בשבילי, כיף לי את הצחוקים, כל הדברים שצריך לחבר. והיא מחייכת, והיא מלאה בטוב לב וחמלה. וזהו, כמה קשתי שזה יישמע, זה מה שהיא בטוחה. היא בעלת חוש הומור. היא מורה מצוינת. היא חכמה, היא רגישה, היא יצירתית. היא זורמת. היא מצחיקה. כיף להיות איתה. היא נחושה וחרוצה ומאמינה בעצמה ומלאת אנרגיות ולא מתייאשת. היא מצחיקה, נדיבה, חמודה. היא לא מתעצבנת בכלל, היא מאוד רגועה, היא שולטת במצב, אסרטיבית, היא יודעת מה נעשה בכל רגע. ורואים שהיא רגישה. ויש בה יצירתיות מאוד מאוד גדולה. וחלום להביא לידי ביטוי את היצירתיות הזאת. הלוואי, הלוואי, הלוואי שתהיה מחנכת שלנו בשנה הבאה.